טוב, אני קודם כל אצלת, אני קוטע אותך באמצע, אני צריך לצאת למשהו אישי פרטי שהגיע להפתעה. טוב, אני רוצה להתייחס לעירה, אבל ממש ממש בקצרה, בתמציתיות העבודה הזאת שהיא למעשה מתרחשת כבר שנה. אני יכול להגיד שבהיכרות, בהשתתפות בדיונים לאורך כל הדרך, אני חייב להגיד שזו פעם ראשונה שבאופן רציני נכנסו לעובי הקורה ומנסים באמת לתת פתרון מאוזן שהוא גם ישמור על המשק וגם יפתח אותו. בפעם הראשונה גם המדינה, החברה, העובדים וההסתדרות הצליחו להגיע לאיזשהו מודוס ויוונדי שכולם מבינים שחייבים לצאת כבר מהקיבעון הזה שהולך לאורך שנים. וההתמודדות היא התמודדות אמיתית ומקצועית. לא שאין בעיות ולא שאין חילוקי דעות, אבל זה טבעי. אני חושב שבמשק החשמל הישראלי, וזה הוועדה גם ניסתה להתמודד לאורך כל הדרך, וכל הגורמים שפנו וענו לשימוע, המשק הזה הוא משק מאוד מאוד מורכב ושביר, ויש לו הרבה אפשרויות פשוט להביא אותו לכשל שוק. עברנו עשור לא פשוט, ציין את זה לי קודם לגבי הגעה לרזרבות ייצור מאוד מאוד נמוכות, וחשוב שהתהליך הזה שנעשה אותו, נעשה אותו בזהירות ובשיתוף פעולה, תוך כדי בסופו של דבר ראייה של משק החשמל, כי מחיר החרטה בכשל שוק של חשמל הוא מחיר שהמדינה לא יכולה לסבול אותו, במיוחד עם המאפיינים המיוחדים של משק החשמל הישראלי, מעבר להיותו אי, ונשען היום באופן מובהק על גז. הגענו כבר כמעט, אנחנו מתקרבים כבר ל-50-50 חשמל מגז ומפחם, וזה ילך ויגדל, כאשר אנחנו נשענים על מערכת מאוד מאוד שבירה ורגישה, בטח עד סוף העשור הזה לפחות. נוספים לזה אילוצים של סביבה גם, שהם כשעצמם לא פשוטים, ובמדינת ישראל הרגולציה היא רגולציה כמעט בלתי אפשרית. ובתוך כל האילוצים האלה מסביב צריך לייצר ולפתוח את השוק לשוק מודרני ותחרותי. וחברת חשמל בעד תחרות, בעד תחרות בתוך מקטע הייצור בוודאי. החברה כשהתייחסה לדוח הוועדה הביעה את עמדתה שהיא רוצה להיות בתחרות כמה שיותר, כי התחרות פה היא די מוגבלת, ובאותו משק שאפשר להתחרות, ולא כמונופול, אלא עם אותם אלמנטים שירסנו וישמרו על זה שחברת חשמל לא תדחק את רגלי השחקנים הנוספים בשוק. תחרות הוגנת, כי להביא את חברת חשמל לפשיטת רגל, זה משהו שלא חברת חשמל תסבול ממנו באופן ישיר, אלא זה פשוט מדינת ישראל, כבר מדובר פה בסוגיות מקרו. החברה היא היום גוררת חוב שמתקרב ל-70 מיליארד שקלים. במידה שהחוב הזה יועמד לפרעון מאיזושהי סיבה, פשוט מדינת ישראל תיכנס לבעיה משמעותית כלכלית. זה כבר דירוג של מדינה, זה כבר לא דירוג של החברה. וההשלכות הן השלכות מקרו מאוד מאוד רחבות. וצריך להיזהר לא לשפוך את התינוק עם המים, כי התינוק הזה 90 שנה, כבר 91 שנה, למעשה מוביל את משק החשמל, ולמעשה הזרוע שמאפשרת את הפיתוח של המשק הישראלי בכלל. זה לא תינוק, אני אוהב להסתכל עליו כתינוק. תינוק, הוא ידבר יותר מאוחר טוב, אני אבקש ממנו שתייחס, הוא חבר מאוד מאוד קציני ומשמעותי, וגם תרם רבות לעבודת הוועדה, בתובנות שלו ובהסתכלות שלו ובהבנה שלו ובניסיון שלו, והוא יביע יותר, נקרא לזה, בהתייחסות בעיקר גם לנושא של מסחר בחשמל, ואני חושב שהוא יעשה את זה יותר טוב, אני לא רוצה פשוט לפתוח את זה. אני מזכיר שבמקביל כרגע נמצאת לשימוע הסדרה תעריפית, שלמעשה ביום ראשון האחרון זה יום הגשת התייחסויות לשימוע הזה, עבור אותם יצרנים. יש קצת, נקרא לזה, לא הכל מסונכרן בין רשות החשמל, שהיא למעשה בלי ההסדרה התעריפית המתאימה
לאותם יצרנים חדשים ולחברת חשמל כמובן. ובלי הממונה על ההגבלים העסקיים שגם אמר את דברו, שגם הוא לא כל כך מסונכרן עם, עם המלצות הוועדה, יש פה גורמים נוספים שהם חלק מהמשחק הזה, וצריך שבסופו של דבר, מרגע שתתקבל ההחלטה, נכון שהלוח זמנים הוא מאוד מאוד יומרני, כפי שהוא נקבע בוועדה, אבל מרגע שתתקבל ההחלטה, צריך לעבור לשלב הביצוע ולעבור אליו במלוא העוצמה, כי הדיונים כבר מצינו אותם, חשוב זה לצאת מהמצב הנוכחי, כי המצב הנוכחי לא טוב, לא לחברת החשמל, לא למשק החשמל ולא למדינת ישראל, וצריך לשנות אותו. בסך הכל אני חושב שהעבודה היא עבודה רצינית, טובה ומקצועית, עם התיקונים ועם השינויים שידרשו בהמשך, גם בין אם זה דברים שעלו מחברת החשמל או משחקנים נוספים, אני חושב שבסופו של דבר התוצאה תהיה טובה, כי אנחנו צריכים לצאת לדרך כמשק מודרני כפי שמקובל בעולם. אני שוב מתנצל על זה שאני צריך לקצר ולצאת, אז תודה רבה לכולם ושיהיה לכם סוף שבוע נעים. שאלה של קוגנרציה והגדרה של קוגנרציה היא בצד אחד מאוד ברורה, בצד שני היא די מורכבת. כי מה שאנחנו מדברים כרגע, כי אם מישהו מספק גם את הקיטור למפעל שלו, והוא באספק של 50 מגוואט, הוא מוכר מזה לרשת, אז הוא יהיה בתחרות או שהוא יהיה מה שאנחנו, מה שנקרא בו, מסטרן. זאת אומרת, הוא חייב לרוץ, הוא חייב לייצר, כי הוא מייצר קיטור, והוא חייב להיות בתוך המערכת. אז כנראה שיהיו במערכת החרגות כאלה או אחרות, בין היתר גם כנראה שהנושא של קוגנרציה, זה לא אומר שזה יישאר במקום כמו שזה היה, לפי הסדרה קיימת, יכול להיות תהיה הסדרה נוספת. מקטע חלוקה. במקטע חלוקה יש פה, תשימו לב בבקשה, בכל מי שמסתכל על הדוח, יש פה ערבוב בין שני נושאים. יש הנושא של החלוקה, שזה הנושא, וגם רישיון חלוקה, שזה הפיזית, המערכת החלוקה, הקמתה, תחזוקתה והפעלתה, וכל מה שמדבר על הנושא של הספקת החשמל, אנרגיה עצמה, שזה למעשה, זה תהליך שהוא לא שייך לתשתית פיזית, יכול להיות תשתית פיזית של מישהו אחר, והספקה כמו שקיים היום, והספקה היא על ידי גורם אחר לגמרי. עכשיו, מה שמדובר פה כרגע, שאפשרות לפעלות גורמים פרטיים כמחלקי משנה עד 10% נקבע היום. עכשיו, 10% הכוונה היא, וזה בדרך כלל לא במחלקי משנה יהיו, לא בתחום של הביתי. יש לזה שאלות, אז מה יהיה גם בתחום ביתי שקיים היום כמחלקי משנה, כמו בקיבוצים, במשאבים, יש עוד כל מיני מקומות ביתיים. זאת אומרת, זה מסדיר את הנושא של הקניון או מקומות נוספים, זה לא מסדיר, זה אזורי תעשייה, זה גופים נוספים, חלק מהנושאים נכנסים לזה, חלק לא, 10% זה למעשה מה ששוחרר לתחרות בנושא הזה. ומבחינת ההספקה, הנתח של השוק מוגדר כך, שהנתח השוק הוא יהיה בהתאם לנתח הייצור. זאת אומרת, אם הייצור הוא יגיע עד 42%, וגם הספקת האנרגיה תהיה עד 42%. זאת מי שמייצר, שבצד אחד אחד יהיה שוק פול, זאת אומרת שאין הסכמים בילטרליים למעשה, בצד השני ניתן יהיה להגיע למכירות חשמל עד 42%, שאלה באיזה דרך זה ניתן יהיה לעשות, אם לא יהיה סחר בחשמל בילטרלי. הדוח לא מתייחס לנושא הזה, הוא משאיר את זה ברמה פתוחה, כאשר לא ברור האם הכוונה היא שרק יצרנים, גם בעלי רישיון, זה שמקום כתוב שם, שרק בעלי רישיון ייצור יוכלו לבצע את זה, יכול להיות שזה יעשו גם מאחרים כפשוט כפעילות עסקית. בנייה חכמה, אנחנו מדברים על התמיכה, ממש זה קיבל פרק נפרד בכל הנושא הזה בדוח. רואים בזה חשיבות של הפיתוח מערך הזה,
שזה למעשה, זה דרגה אחת נמוכה יותר מסמארט גריד. זה חלק מסמארט גריד, אפשר להגיד כך, אבל זה מקבל חישוב, חשיבות מבחינת הפיתוח וההתפתחות של כל המשק, במתכונת שהיא בצד אחד היא מאוד חשובה, כי זה open access, זאת אומרת יש נגישות לכולם, בצד השני יש פה הרבה מאוד דברים שצריכים להיות סגורים והם עדיין פתוחים, כמו הנושא של האמינות המערכת, הנושא של הסייבר, הנושא של המידע פרטי על הצרכנות ועוד ועוד דברים נוספים, שמישהו במערכת יצטרך לתת את הדעת איך לקשור בין השני הדברים. חברת חשמל תקים את המערך הזה, ולמעשה כרגע לא נקבעו גבולות של הפרויקט הזה, לא את הגזרה, לא לוחות זמנים, ורק ברור שלחברת חשמל נתנה זכות להקים את זה ולהפעיל קבלני משנה, גם להפעיל ולתחזק את המערכת. תקופת ההסדר ב-2020-2025, כמו שאמרתי, ל-10 שנים. מדובר על הפרטה חלקית של חברת החשמל במכירתה לבורסה. אנחנו מדברים על התוכנית כרגע ב-2015 7.5%, 2018 עוד 7.5%, זאת אומרת 15% מתוכנן היום, יכול להיות שהמספר הזה עוד ישתנה, תלוי בנתונים. נושא מאוד חשוב זה הנושא של איתנות פיננסית של חברת חשמל. אנחנו מדברים על המצב היום שמה שמהווה בעיה לחברת חשמל זה יחס בין הון עצמי לבין התחייבויות של החברה, לבין המאזן של הנמס. אנחנו מדברים על המצב שהיום היחס הוא בין 16 מיליארד ל-17 מיליארד וכ-70-75 מיליארד, והכוונה להגיע אותו לפי 3, זאת אומרת זה משהו כמו 45 מיליארד. זאת אומרת משהו יצטרך תוך 10 שנים להקטין את החוב של חברת החשמל בסדרי גודל כ-30-40 מיליארד שקל. מאיפה מקורות מתוכננים בדוח? מכירת נכסים של חברת החשמל שהם לא משמשים לייצור, ומדובר על הכנסות 3-4 מיליארד אולי במקרה הטוב. התייעלות של חברת חשמל שיש לה בינתיים עלות ואחר כך היא תיתן התייעלות, כולם מקווים בזה ומאחלים לחברת חשמל שהיא תצליח. בינתיים מדובר על זה שחברת חשמל בעשור הזה יצטרך להשקיע בפרויקט D, פרויקט ימסור נוספים, פיתוח מערכת המסירה, השקעה פיזית, פיתוח מערכת החלוקה. לא ברור מהדוח ולא מצאתי שום התייחסות לזה במספרים, איך ניתן להגיע לאותו יד שנקבע בדוח. ואם זה לא ניתן להגיע, אז נשאלת השאלה, אם זה בעיה עיקרית, אז מה כל העניין הזה? איך אפשר יהיה לשמור את חברת חשמל ואיתנות פיננסית שלה, אם אין פתרון לנושא הזה? הנושא קריטי מבחינת חברת חשמל. יש כמה נושאים שקיבלו בדוח התייחסות מפורטת מאוד. לא צריך להיות מומחה כדי להבין שאין להם שום השלכות כלכליות או השלכות אחרות, אלא יותר יחסי עבודה ותדמית, כמו חשמל קינם. אין לו שום יחס, שום קשר לא לאיתנות פיננסית של חברת חשמל ולא לנושאים נוספים ולא לנושאי התייעלות, אבל זה מופיע בנפרד כהחלטה נפרדת של הוועדה. אוקיי. תודה לכם על השאלה, ואנחנו נעבור להרצאה.